ברוכים השבים וברוכות השבות לפרק שלנו הנוגע לעליות מקטע ST. בחלק הראשון של הפרק דיברנו על הפתופיזיולוגיה שגורמת לעליות מקטע ST, אותו איסכמיה ואותו הרס של משאבות נתרן אשלגן, אשר גורמים לשינויי מקטע ST ב-EKG שלנו, כמובן באזור הפגוע. ומה שנעשה כרגע בחלק השני של הפרק הראשון זה בעצם לפענח איך נראות עליות מקטע ST ב-EKG, אילו עליות מקטע ST קשורות לפענוח אותמים, ואיך אנחנו מתייחסים לעליות מקטע ST ב-EKG מבחינת הקריטריונים, פתופיזיולוגיה, וכמובן כהשלכה על המטופלים שלנו. אז קצת נזכר באותם קריטריונים לסטמי. אם אנחנו רוצים לחפש סטמי ב-EKG, ST elevation שמעידים על MI, אנחנו רוצים לחפש עלייה של נקודת ה-J מעל ל-1 מילימטר בהשוואה לקו איזואלקטרי, בשני לידים לפחות מאותו הקיר או באותו אזור. אנחנו רוצים לראות איזושהי עלייה עקבית. כן צריך לזכור שבלידים V2 ו-V3 אנחנו מחפשים עליות גבוהות יותר, עלייה של 1 מילימטר לא מספיקה לי. בנשים אנחנו רוצים מעל 1.5 מילימטר, ובגברים אנחנו רוצים מעל 2, אפילו 2.5 מילימטר, כמובן תלוי בגיל. בגלל שבאופן טבעי בלידים האלה ישנה עלייה של מילימטר, אפילו קצת פחות, זה לא מרגש אותי, אלא אם כן אנחנו מקבלים עליות שמאוד גבוהות, מעל 1.5, 2 מילימטר בנשים או בגברים. במידה ואנחנו מבצעים EKG ימני ואחורי, שגם על זה נדבר בהרצאות הקרובות, אנחנו כבר מחפשים עליות יותר קטנות בגלל המיקום השונה של האלקטרודות, אבל גם לזה נגיע. אז מעבר לסטמי, ואני מזכיר ומחדד, וזאת גם הסיבה שאנחנו עושים את סדרת הסרטונים הזאת, וזאת הסיבה שאנחנו מדברים בכלל על מה זה סטמי, שהיום לא כל עליית ST משמעתה MI. Okay? אנחנו יודעים היום שיש לנו עליות ST ב-EKG שאינן מעידות על MI, כמובן שבהרבה מקרים עליות ה-ST כן מעידות על MI. היום נעשה קצת סדר. אז אם אנחנו רואים עליות ST ב-EKG, כיצד אנחנו באמת מוכוונים לכך שמדובר ב-MI? אז בעדות לעליות ST ב-EKG, הדבר הראשון שאנחנו מחפשים ורוצים לראות זה בעצם רציפרוקציה, תמונת מראה. ברגע שיש לי עליות ST ומאידך בקיר הנגדי צניחות מקטע ST רציפרוקליות, אנחנו יודעים שהעליות ST האלה מעידות על MI בספציפיות של מעל 90%. Okay? יש ספרות שאומרת 92, 94, זה לא משנה, ויש לנו ספציפיות מאוד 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 גבוהה שהעליות ה-ST האלה אכן מעידות על אוטם בשריר הלב. אנחנו מחפשים על המטופל שלנו מעבר לסטריפ, קליניקה שאופיינית ל-ACS, אנחנו מחפשים אנמנזה שאופיינית ל-ACS ולתעוקת חזה, וגם אנחנו ניתן דגש על אותה מורפולוגיה של עליות מקטע ST. יש מורפולוגיה של עליות מקטע ST שמקושרות יותר לסטמי, ויש כאלה שפחות. כשאנחנו אומרים מורפולוגי, כמובן אנחנו מדברים על הצורה, על המבנה של עליית המקטע של ה-ST. אז אם אנחנו מסתכלים על רציפרוקציה, הרציפרוקציות הכי חזקות שאנחנו מחפשים ב-EKG, במידה ויש לי עליות בלידים 1 ו-AVL, אני אחפש צניחות ב-2-3 AVF. בדיוק הפוך מכך, במידה ויש לי עליות מקטע ST ב-2-3 ו-AVF, אנחנו נחפש צניחות רציפרוקליות ב-1 ו-AVL, ובמידה ואני עושה EKG, והממצא היחיד הראשוני שלי ב-EKG הוא לפתע צניחות ב-V1 עד V3 בקיר הקדמי, אני יכול בעצם לעשות EKG אחורי ולראות את העליות שנמצאות בקיר האחורי ב-V7 עד 9, ואלה הרציפרוקציות שאני מחפש. יש כל מיני אופציות לרציפרוקציות כאלה ואחרות, הן הרבה יותר חלשות באפיון שלהם לסטמי, בהשוואה לשלושת הקריטריונים של הרציפרוקציה שדיברנו עליה כרגע. אז קצת מבחינת אנמנזה וקליניקה. כאשר אנחנו מבצעים אנמנזה ל-ACS, תזכורת קלה, אנחנו מבצעים אותה על פי OPQRST. onset, ההופעה של תעוקת חזה ממקור לבבי, הופעה פתאומית, כאב שהוא מדאיג, שהוא מאיר משינה, שהוא מופיע בעת מנוחה, כאב שבעצם מה שמעורר אותו עלול להיות איזושהי התרגשות או מאמץ מסוים, והכאב לא חולף לאחר המאמץ. גם עלולים להעיד לי על acute coronary syndrome.
כאשר אנחנו מחפשים את אופי הכאב או את הקואליטי, אנחנו מחפשים לחץ בחזה או תחושת שריפה קשה. האזור הוא בדרך כלל יהיה רטרוסטרנלי, זאת אומרת במרכז בית החזה, אפיגסטרי, לפעמים ממש ברום הבטן, עם הקרנות לידיים, ליד שמאל, ליד ימין, לשתי הידיים, ללסת, לאפיגסטריום. בעצם הכאב מתמקד בחזה ומקרין לאזורים קרובים. בדרך כלל מדובר על כאב שהוא מעל 7 מתוך 10 בסולם בס, והכאב הזה הוא לא בא והולך. ברגע שהוא התחיל הוא כל הזמן מתרחש, לפעמים הוא אפילו הולך ומתגבר. מבחינת קליניקה, כאשר אנחנו מעריכים את רמת ההכרה של המטופל, רוב המטופלים יהיו בהכרה מלאה, מפוחדים, מעידים כי הם הולכים למות או שהם סובלים בצורה מאוד מאוד משמעותית. המטופלים האלה יהיו תחיפני מן הסתם, הם מאוד אדרנרגיים, אבל אנחנו לא נראה או לא אמורים לראות איזשהו שימוש בשרירי עזר, איזושהי פתולוגיה ריאתית, איזשהו ממצא הזנתי חריג. בסי אנחנו נראה שהמטופלים האלה הם דיאפורטים, חיוורים, מזיעים. בדרך כלל אנחנו לא נצפה לאיזשהו קיפוח המודינמי, כמובן חוץ ממקרים ספציפיים, ואלה המטופלים שאנחנו נראה מה שנקרא על פי רוב. מבחינת ה-EKG שאנחנו מבצעים למטופלים האלה, ובמידה וזיהיתי עליות מקטע ST ב-EKG, אני גם מתרכז בצורה של עליות מקטע ST, במורפולוגיה שלהם, ויש לנו שתי מורפולוגיות שממש מנצחות כאשר מדובר בסטמי. אנחנו מדברים על מורפולוגיות בשם checkmark sign או tombstone. checkmark sign אנחנו בעצם רואים שני סוגים או שתי דוגמאות למורפולוגיות של checkmark sign. אנחנו יכולים לראות בדוגמה הימנית שבין ה-QRS למקטע ST אני יכול ממש לצייר איזשהו checkmark, איזשהו V. ממש גם כאן בעליית מקטע ST שבשמאל אני יכול לדמיין כאילו ציירתי צ'ק על עליית ה-ST הזאת. ניתן גם כאן וגם כאן לראות כמובן שיש לי פה עליית ST של כמה מילימטרים טובים, ובדוגמה השנייה אנחנו יכולים לראות עליית מקטע ST במורפולוגיה של tombstone. ממש התרגום המילולי הוא קבר. אני יכול לתאר לעצמי סוג של קבר שמצייר את עליית מקטע ST. בשני המקרים האלה מאוד חשוב לשים לב שה-QRS בעצם אנחנו רואים עלייה של גל ה-R שלא יורד בעצם לגל S ולמקטע ST, גם כאן וגם כאן. בעצם גל ה-R נקטע והופך ישר למקטע ST. זאת אומרת שהעלייה הזאת היא מאוד גבוהה, היא מעידה לנו על כך שלא נוצרת כמעט רפולריזציה תקינה. אנחנו יכולים לראות כאן את אותה, יותר נכון מורפולוגיית tombstone. ממש ניתן לדמיין שבתוך הקבר הזה אפשר לצייר rest in peace. אלה בעצם באמת עליות מקטע ST שמעידות הרבה פעמים גם על פרוגנוזה לא טובה כאשר מדובר בסטמי. אז שני המורפולוגיות שמכווינות אותנו הרבה פעמים לסטמי יהיו מורפולוגיית checkmark sign שאנחנו רואים מימין או tombstone שאנחנו רואים משמאל. מורפולוגיות נוספות, מורפולוגיות שפחות מכווינות לסטמי. כן חשוב להגיד שברגע שאנחנו מבצעים למטופל EKG ואנחנו רואים עליות מקטע ST, מבחינתנו הם סטמי עד שהוכח אחרת. מתי אני כן אחשוד שהעליות מקטע ST האלה הן לא סטמי, הן לא מעידות על MI? אנחנו מקבלים קליניקה שהיא לא אופיינית כלל, דגש על המילה כלל, זאת אומרת המטופל הוא אסימפטומטי, המטופל הוא לא כאוב לחלוטין, התלונה שאליו הגענו היא תלונה שבכלל לא קשורה לכאבים באזור החזה או באזור הבטן או באזור הידיים, היא בכלל שונה לחלוטין, וגם כאן תמיד צריך לחשוד לסטמי. אנחנו רואים EKG שמכיל או מייצג יותר נכון עליות מקטע ST ללא רציפרוקציה. העליות מקטע ST האלה הם בלידים שהם לא מאותו הקיר, ויש להם גם מורפולוגיה שאנחנו קוראים לה קונקייב, בעצם עליית מקטע ST בשפה החופשית כאורה. אני ממש יכול לצייר לי איזושהי קערה בין עליית ה-ST ל-QRS, אנחנו יכולים לראות את זה בשלושת הסטריפים הללו. ממש אנחנו רואים שאין לי פה איזה tombstone או checkmark sign, יש לי איזושהי עלייה ממש כאורה, לכן הרבה פעמים
בעליות מקטע ST האלה נוהגים לצייר סוג של סמיילי כזה, כי הן בעצם מעידות על עליות ST שמקורן לא ב-MI. אנחנו יכולים לראות את זה בכל מיני מורפולוגיות, לא מורפולוגיות, כל מיני פתולוגיות כאלה ואחרות, אבל הפתולוגיות האלה אינן מעידות על אוטם בשריר הלב. קצת לגבי הגדרות חדשות בספרות. זה המקום להגיד שבשנים האחרונות פחות משתמשים במונחים של סטמי ונון סטמי, לאו דווקא בשדה הטרום אשפוזי, אלא בעיקר בשדה האשפוזי, כי בעצם אנחנו הולכים ומדברים יותר על מונח שנקרא OMI, Occlusion MI. זאת מהסיבה העיקרית שכמו שדיברנו וכמו שחזרנו וכמו שאנחנו מכירים היום ב-2025, יש לנו מצד אחד הרבה מקרים של עליות מקטע ST שמקורן אינו ב-MI, אנחנו קוראים להם סטמי מימיקס, חקייני סטמי, למשל פרי או מיוקרדיטיס, היפרטרופיה של חדר שמאל, benign early repolarization או high take-off, LBBB, ממצא של קוצב, ברוגדה סינדרום, כל אלה בעצם מייצרים לנו ומייצגים לנו עליות מקטע SD בכל מיני מקומות ב-EKG שאינן מעידות על acute MI, ובעצם גורמות לחקיינות בקוף של MI, של סטמי. לעומת זאת אנחנו רואים בדיוק ההפך, שישנם כל מיני ממצאים שהם בכלל לא עליות מקטע ST, אבל כן מייצגים MI ב-EKG, כמו וולן סינדרום או The Winter T-Waves, עליהם אולי גם נעשה פרק, אבל חשוב היום להבין וקצת להתחבר למושג הזה שנקרא Occlusion MI. Occlusion MI בעצם מייצג לי EKG שמעיד על MI למטופל. ה-EKG הזה יכול להיות עם סטמי, אוקיי? וה-EKG הזה יכול להיות עם שינויים שאינם סטמי, אבל אכן מעידים על MI, ומצד מה שנקרא שלישי, ה-EKG הזה יכול בעצם להיות EKG עם עליות ST שאינן מעידות על MI בכלל. חשוב להבין שבכל פעם שאנחנו מציגים או מטפלים במטופל או מטופלת כמובן עם חשד משמעותי ל-MI, לאוטם בשריר הלב, כרגע השריר של המטופל הזה עובר נמק, ונמק בשריר הלב משמעותו נזק בלתי הפיך. בעבר היו מודדים בעצם זמנים, זאת אומרת מהרגע שהמטופל הופיע בשערי בית החולים, פתח תיק, ועד הרגע שצינטרו אותו ופתחו את החסימה, זה היה מדד שנקרא door to balloon, מהרגע שנכנס בשערי בית החולים עד שצונטר. היום אנחנו כבר לא מרשים לעצמנו להתייחס למדדים האלה, במיוחד ברפואה הטרום אשפוזית, אנחנו מודדים את הזמן מהרגע שהמטופל התלונן, התקשר למגן דוד אדום, ועד שהחסימה באותו עורק כלילי קורונרי נפתחה בצינטור. אנחנו קוראים למושג הזה היום symptoms to balloon, מהרגע שהופיעו סימפטומים עד הרגע שהמטופל צונטר. זאת מהסיבה העיקרית שהיום יש לנו יכולת לצמצם משמעותית את הזמן מהרגע שהופיעו הסימפטומים עד הרגע שהמטופל הזה מצונטר, כי העיקרון המוביל שלנו ברפואה הטרום אשפוזית הוא להפחית את הנזק לשריר הלב, וכתוצאה מכך המטופל ישתחרר או ללא אי ספיקת לב בכלל, או במקרה הטוב, או במקרה הפחות טוב עם אי ספיקת לב קלה הרבה יותר מאשר הוא היה ממתין כמה שעות לצינטור. ולכן אנחנו חייבים לדעת לאחר כל הערכה והטיפול במטופלים שלנו להציג את המטופלים כמו שצריך, ובכל סיטואציה כזאת אנחנו צריכים לדעת איך להעביר את המידע על המטופל בטלפון לתורן יחידת טיפול נמרץ לב על מנת שייכנס לצינטור. וצריך לזכור את העקרונות הללו. אנחנו תמיד נתחיל באותו משפט גנרי, בגיל, רקע רלוונטי והבחנת האוטם שיש לנו, או אם אין לי הבחנה ברורה איזשהו חשד. אנחנו נגיד נדבר על בן אדם בן 57, ברקע היפרליפידמיה ויתר לחץ דם, מעשן מזה 20 שנה, רקע משפחתי של דום לב לפני גיל 60, עם עליות מקטע ST בקיר אנטריו-לטרלי ורציפרוקציה בקיר תחתון. לאחר מכן, במידה ויש שיתוף פעולה ובאמת התורן רוצה לדעת, אנחנו יכולים להגיד שהמטופל מתייצג עם קליניקה מרשימה, מעיד על כאב לוחץ בחזה עם הקרנה ללסת, חיוורון והזעה, נתנו טיפול באספירין, הפרין, ניטרולינגואל
פנטניל לצורך העניין, ואנחנו תמיד בסופו של ההתייצגות הזאת, בסופה של השיחה, נבקש לשלוח את ה-EKG בתמונה דרך האפליקציה או לטלפון האישי של תורן או תורנית יחידת טיפול נמרץ לב בבית החולים הקרוב אלינו, ונבקש בסוף להכניס את המטופל לפריימרי PCI, כאשר אני אומר לתורן או לתורנית בצד השני של הטלפון שאני רוצה פריימרי PCI, זה אומר שברגע שאני נכנס בשערי טיפול נמרץ לב של אותו בית חולים, מחכה לי צוות מצנתרים, או שצוות מצנתרים מוקפץ מהבית, וזה משהו שאנחנו יכולים לייצר עוד ברמה הטרום אשפוזית ולהטיב בצורה משמעותית, עד כדי כך שהמטופל שלי יצא מהצנתור הזה ללא אי-ספיקת לב וללא נזק כמעט בלתי הפיך. אז זה היה הפרק שלנו על סטמי, עליות מקטע ST, שיהיה לכם המון בהצלחה בהמשך ותעקבו אחרינו לעוד סרטונים.